ואני מדבר בשם כל השחקנים, ליאור יגיד את שלו, אבל אני רוצה להשתתף בצערו של קורטני. האמת שמה שקרה אותי באופן אישי, בעיקר בשוק, ולמרות שזה אח של קורטני, אני כואב את כאבו, ואני משתתף בצערו, ואם אפשר לחזק אותו מפה, אז באמת אנחנו מאחוריו, ואני מאוד מקווה שהוא יתאושש מזה, למרות שקשה מאוד להתאושש מדבר כזה. ואני מקדיש את הניצחון הזה בשבילו, חד משמעית. עכשיו תשאלו מה שאתם רוצים. איך אתה מסביר את התקופה הנפלאה הזאת שאתה עובר באמת בחודש האחרון במיוחד? בוא תגלה לנו מה... למרות המאמנים... זה בסדר. לא, תשמע, קודם כל, השנה, הקיץ, הפגרה, השנה הייתה הרבה יותר טובה מבחינתי. במיוחד שהתרכזתי בעיקר בכדורסל, לא הייתי אמור להחלים שום מחלה והכל, ועבדתי מאוד קשה בשביל להיות בכושר שבו אני נמצא. ומעבר לזה, זה שילוב של הרבה גורמים, לא רק שלי. אני עושה את שלי, אבל אני חושב שגם הקבוצה השנה היא מאוד מחוברת, ומספר הנגיעות שלי באופן אישי בכדור הוא פשוט בהרבה יותר גבוה ממה שהיה לי בעונה שעברה. ואני חושב שאני נהנה מזה, ואני מקווה שגם הקבוצה נהנית מזה. אני חושב שסך הכל התוצאות הן עד עכשיו טובות, ואני מאוד מקווה שנמשיך את זה. אני צריך, כמובן, אני מקווה שהמאמנים ימשיכו לתת את האמון, שהשחקנים ימשיכו לתת את האמון, ואני באופן אישי אעשה את מה שאני צריך לעשות. אידו, החלטה לשחק של המועדון שלכם ולשחק בליגה הבלקנית, אתה חושב שזה מוסיף לכם? אני חושב שזה מוסיף לנו המון, ואני בהחלט לא שותף לכל הזלזול הזה שהרבה אנשי כדורסל לגבי הליגה הבלקנית. סך הכל גליל הייתה ידועה, גלבוע גליל היום, ידועה בפיתוח של שחקנים צעירים, וזו הזדמנות טובה מאוד לשחקנים כמו טישמן, כמו בירקץ ופרחי לקבל דקות משמעותיות, ובשביל שחקנים יותר ותיקים זה גם כן איזושהי הזדמנות ככה לשפשף את עצמנו, להתחדד. אני חושב שאם תשאל, תעבור שחקן בליגה, הוא יגיד לך שהמעדיף לשחק 2 משחקים בשבוע ולא להתאמן שבוע שלם וללכת מכות, כי בסופו של דבר האימונים קשים ואפילו מתישים, והרבה יותר מהנסיעות ומהמשחקים האלה. באיזשהו מקום זה נותן לנו ככה לא אגיד אתנחתא, אבל אני חושב שזה מוסיף לנו המון חדות כקבוצה למשחק. מה יותר חשוב לכם? הבלקנית, הליגה? שמע, אתה יודע, אני עכשיו אצטט משפטים של מכבי, אתה יודע, הליגה זה הלחם והחמאה. לא, כי אתה אומר שזה הזדמנות. בוא נגיד, יש לי תשובה מוכנה, אחרי הקלישות יש לי תשובה מוכנה. כל משחק שאנחנו לובשים את הסמל הזה של גלבוע גליל, הוא משחק חשוב. וכל משחק שאנחנו מייצגים את האזור הזה ואת המועצה הזאת שתומכת בנו ואת הבעלים שלנו שמשקיע המון כסף מהכיס שלו, זה מבחינתנו משחק של החיים ולמוות. לא משנה אם זה משחק מול ליגה ב' או משחק מול ילדים, אנחנו מייצגים אזור, אנחנו מייצגים משהו ואנחנו מתייחסים לזה במלוא הרצינות, ואני יכול באמת להגיד לך עם יד על הלב, שלא משנה באמת מול איזה רמה ונגד מי אנחנו משחקים, ההכנה היא תמיד אותה הכנה, הדרישות של ליאור שהן גבוהות, הן תמיד אותן דרישות, ואני חושב שככה צריך להיות. אבל אתה יודע מה, אני אוסיף, חבל שזה לא יורו-קאפ, אבל אני חושב שמבחינת המיצוי של האופציה האירופית, המועדון עשה את המקסימום שיכולה לעשות. לא, יאללה, סע. קורטני לא הגיע למשחק בכמה נסיבות, אבל קיבלתם לנו עכשיו את רומן טרוויס. רומן טרוויס כל הזמן פה, כולם פה, מי שפה זה ממש חשוב, זה לא איזה הפתעה, אנחנו מאמינים בכולם, בגלל זה הם פה. שוב, כמובן, אני עושה ציטוט כל מה שעידו אמר, זה קשה לנו גם ברמה הרגשית, גם ברמה המנטלית, עברנו איזה בומבה כקבוצה, ואני חושב שהשחקנים עשו עבודה מאוד טובה ומצאו את הסיבות להתעלות איפה שצריך, ויש לנו שחקנים טובים, קורטני הוא בן אדם נפלא ושחקן נפלא, ויש לנו שחקנים טובים גם שהוא לא פה, ואני שמח שהם מילאו את החלל הזה. ליאור, זה לא פשוט, סיפור כזה... פתאום לקום, אתה יודע, זה סך הכל 24 שעות, מה שקורטני קצת יותר, אבל בכל זאת, איך מרמים את השחקנים ככה, לנצח, זה לא פשוט. זה לא פשוט. הלנצח זה תוצאה של הגישה. הלא פשוט זה לשנות את הגישה, לשים את הפוקוס על הדברים החשובים, וזה באמת לא פשוט. דיברנו על זה,
יכולנו רק לדבר על זה, אתה יודע, להוציא את זה. אפשר גם, אני לא אגיד לכם שהשתמשנו בזה כדי לנצח, זה לא... אנחנו לא נעשה את זה, לא כבני אדם, אבל אני שמח שהשחקנים מבינים את החשיבות של המשחק בלי הסיפור העצוב הזה, ומצאו להתעלות מעל האתגר המנטלי. משחקים מציבים לך מעבר לאתגרים מקצועיים, גם אתגרים מנטליים, השחקנים עשו את העבודה סך הכל. במעבר אחד, מה שאומרים תמיד, היינו צריכים לעבור ממש. אתה בטח לא בונה על קופי למשחק ביום רביעי. לא, הלוויה לפי דעתי, אני לא יודע אם זה רביעי או חמישי, לא לפי דעתי, אז כמובן שלא. באמת אנחנו רק יכולים, הוא בונה עלינו שנתמוך בו וזה אנחנו עושים. אני רוצה מצ'ייסון אלן, פעם ראשונה ששיחק היום בליגה? אני זוכר, נכון, פעם ראשונה שנשאר בטופס. חיפה בטוח הוא שיחק, מכבי בטוח הוא שיחק. בוא, בלי, אם אני מרוצה ממני. קודם כל אני מאוד מרוצה, אני חושב שהגנתית הוא פנטסטי. הוא מוצא את הביטחון שהוא בחור צעיר והוא מסר את הכדור, הוא היה אקטיבי, הוא לקח ריבאונדים והוא היה מאוד מעורב. היום הגארדים שלנו, אני לא יכול להגיד שעשו מספרים מדהימים, אבל הם עשו עבודה פנטסטית בהגנה. וצ'ייסון הוא אחד מהם ללא ספק, והוא היה נהדר היום. גם בגישה, גם ברמה המקצועית, הוא היה נפלא, זה לא פשוט מהסיטואציה שהוא בא, והוא מוכיח פעם אחר פעם שיש לו את ההזדמנות, הוא עושה עבודה נהדרת. ליאור, עושה רושם שהשילוב השנה של הצעירים החדשים הוא קצת יותר קשה משנים קודמות. עם פרחי, תשמע, זה לא למשל גל מקל שאחרי 3-4 משחקים נכנס לארוטציה ונכנס לקבוצה. אתה מסתכל על המספרים שלהם, זה לא משהו. אתה שוכח את השנה הראשונה של גל מקל ואת השנה הראשונה של דגן פה. תסתכל, זה לא מדויק. אני חושב שאופיר עשה עבודה נהדרת היום, והוא עושה עבודה נהדרת שהוא משחק, ותשמע שהוא משחק היה מצוין בראשון, ולפעמים יש עליות וירידות, וזה לפעמים העקב האכילס שמשלבים צעירים. אני חושב שהם עושים עבודה טובה מאוד. אופיר היה נפלא, זה לא יפתר בסטטיסטיקה, אבל הוא נגע בכל כדור, היה בכל מקום, שהוא היה למגרש שהקבוצה נראתה יותר טוב, הוא היה נפלא היום, תשמע היה טוב בראשון. אין מה להשוות, זה לא נכון להשוות, וגם אם אני אלך איתך בראש ונשווה, אתה תראה שאתה זוכר, הזיכרון שלך של גל הוא של השנה השלישית ושל דגן של השנה שזה משהו אחר. והלוואי ונגיע שגם הם ישתפרו בקצב הזה, והפוטנציאל יש בגלל זה.